כל הכבוד, שפר, כל הכבוד. רד לשם! ככה! Yeah.
יודקה והרימון, יודקה, מאיפה, למה אתה בא עם רימונים לרכיבה? אה, למה להביא רימונים? ככה זה מתנחל. מהגוש, זה נשאר מהגוש. הכל בסדר? אלדן. אה. זה בדיוק כמו שם בשלים. אותו דבר, זה מתחיל חוזר. אה. מתחילים הכי חזק שאפשר, ולאט לאט מגבירים. אין כמו הרכיבות של אלדן. ואת זה כן. אה. אה, לירן. כל הכבוד, חיה.